התעשייה צורכת כ-25% מסך הכל ייצור החשמל במדינה. התעשייה שילמה ב-2011 תמורת צריכת החשמל 4 מיליארד שקל. שתבינו עד כמה החשמל חשוב לתעשייה. העלות של צריכת החשמל מסך הכל עלויות התעשייה כ-10-15%, תלוי באיזה מפעל מדובר. עלות מאוד מאוד משמעותית. אחד הגורמים הכי משפיעים על הרווחיות של התעשייה. והנה היום אנחנו מוצאים את עצמנו במצב הזוי לדעתי, שאנחנו צריכים עכשיו לדון בתעשייה שכל הקווים שלה, כל קווי הייצור שלה, המכונות שלה, התנורים שלה, הכבשנים שלה, החדרים הנקיים שלה, כל הדברים האלה כרגע בסכנה, בנקודת המבט הזאת שאנחנו צפויים להפסקות חשמל. במדינה מתוקנת ומפותחת במאה ה-20, זה נושא הדיון, ואני חושב, 21, זה נושא הדיון, ואני חושב שכמות המשתתפים פה מצביעים לפי דעתי על פאניקה מעצם הנושא. מה בדיוק נעשה עכשיו? אנחנו לא יודעים מתי ייפסק החשמל, מה נעשה כאשר ייפסק החשמל, מה נעשה עם העובדים, מה יקרה לציוד שלנו, מה יתקלקל, מה נצליח להחזיר. תעשייה זה לא ריץ'ראץ'. אנחנו לא יכולים לסגור את התעשייה מתי שרוצים ולפתוח את התעשייה מתי שרוצים. אנחנו חייבים צריכת הזרמה של חשמל באופן שוטף, בלתי פוסק, ללא שום הפסקות. ואני חושב שזאת צריכה להיות המטרה שלנו, במיוחד בתקופה המטורפת הזאת, שיש לנו קושי עצום בלשמור על כושר התחרות של התעשייה. כולנו יודעים מה קורה בעולם, ולא יעלה על הדעת, לדעתי, שאחד הפתרונות למצב שאנחנו נמצאים בו, יהיה איזשהו רעיון של הפסקת חשמל לתעשייה. את הרעיון הזה לפי דעתי צריך להוריד מהפרק, ממש, בלי שום חוכמות. מה שאני חושב שצריך לעשות זה להפיק לקחים לטווח הארוך, נדבר קצת על הגז, ולנקוט בכל מיני פעולות לטווח הקצר. ואנחנו נשתף פעולה, כבוד השר. דרך אגב, אני חושב שנקודת האור היחידה, לפי דעתי, בכל המצב האבסורדי הזה, זה לראות את הפעולה של המשרד שלך. אני מכיר אותך הרבה מאוד שנים, ובמקום להסתפק בזה שאתה לא אשם במצב, כמו שאמרת, המצב הזה קרה מזמן, וזה מעשה ידי אדם, השתמשת בביטוי הזה. אבל נקודת האור היא שאתה והמשרד שלך לא הסתפקתם בלהגיד מי השם, אלא שינסתם מותניים, חשבתם על תוכניות, באתם לפה, דיברת איתי על הנושא הזה כבר לפני 3 או 4 חודשים בפגישה הראשונה בינינו, ואתה עושה את כל מה שאתה יכול, אתה והמשרד שלך, על מנת שנתכונן כדי למזער נזקים עד כמה שרק ניתן, ועל כך תבורך גם אתה וגם אנשיך. ואנחנו כמובן נשתף פעולה, נעשה כל מה שאפשר לצמצם מה שלא חייבים, לחסוך איפה שאפשר, תמריצים בהחלט יעזרו כמו שאתה ציינת, כל מה שנקבל הנחיות, וההנחיות האלה לא יהיו בהקשר של להפסיק ייצור, אנחנו נשתף פעולה בכל המרץ ובכל הרצון ובכל היצירתיות. אבל אנחנו באמת לא צריכים להיות אחרונים, אבל לפני אחרונים, שהצעד הדרסטי הזה של הפסקת החשמל תהיה רלוונטית לגביה. ואני מאוד מבקש שבהקשר הזה אנחנו נכוון את כל הפעולות שלנו לכיוון הזה ולא לשום כיוון אחר. אני פשוט לא יכול להעלות בדעתי מה יקרה למשל במפעל שלי אם פתאום פסק החשמל. אני לא אספק קרונות בזמן, בומברדיה יקבלו נזקים כבדים מאוד מהרכבת, איך בדיוק מפצים אותם, מה עושים עם זה, איזה מכונות יעבדו אחר כך, איזה לא. אז כמו שאמרתי, אני מבקש שבטווח הקצר נעשה כל מה שתבקשו. ננקוד בכל האמצעים שתציגו פה במהלך היום ונקשיב בקשב רב, וכמו שאמרתי, תראה מה הנוכחות, כמה אנשים רוצים לבוא וללמוד מה עושים במצב הזה. אבל לא הפסקת חשמל. בשום פנים ואופן לא. וגם לטווח הקצר, לפי דעתי, אנחנו צריכים להפיק לקחים. כמו שאמרת, אני חוזר עוד פעם על העניין, זה מסע ידי אדם, בוא נדאג שעוד פעם לא נעשה נזקים. הזכרת את נושא הגז, גם פה אני שותף להערכה שלך. אני, מאז שנכנסתי לתפקיד, נושא הגז היה מונח על שולחני, ומאז ועד היום אני זוכר רק לשיתוף פעולה בכל הפעולות ולתאומים. אני חושב גם שחלק מהדברים הצלחנו להשפיע, אבל מה שעדיין חסר לי זה תוכנית עבודה מתומחרת באבני דרך ובלוחות זמנים, מי הולך לקבל גז מתי. לא שנחכה עד שנת 2013 והסתבר שטעינו באפריל עם גז, אלא בוא נכתיב מעכשיו
אבני דרך ולוחות זמנים, מה הולך לקרות בחודש הבא, בעוד חודשיים, כדי שאם לא יקרה ניצג, כדי שנדע שאנחנו על איזשהו מסלול של תהליך מתכנס, שבסופו לכל אחד מהמפעלים שלנו יהיה גז. אני רוצה להגיד לך, כבוד השר, שאחד האמצעים שבאמצעותם התעשייה הזאת מנסה להיות תחרותית בטווח הארוך, אחד האמצעים החשובים זה הגז. מחירי החשמל עלו בשלוש שנים האחרונות, או בשנה האחרונה, תקן אותי אורן, ב-25%. אתם מבינים מה זה 25%? אנחנו מחפשים כל רבע אחוז איך להתייעל. מבחינתנו הגז זה אחד הדברים הפרודים שאנחנו רואים בעתיד, על מנת להוזיל את עלויות הייצור שלנו ועל מנת לשפר את כושר התחרות שלנו בעולם המשתגע. ולכן אני חושב שלא צריך להסתפק בהצהרות. אני גם בטוח שזה הרצון של האנשים שלך ושלך. בוא נקבע תוכנית עבודה. מה בדיוק קורה, מתי? ואת כל ההצעות האחרות שלנו בנושא הגז אני כבר הצגתי בפניך ואני לא רוצה לחזור עליהן. חלק מהם, כמו שאמרתי, הצלחנו להשפיע. ואני נורא מקווה שבנושא הגז הדברים ילכו יותר טוב, ושבסיכומו של עניין, בטווח הנראה לעין, כל אחד מאיתנו יתחבר לגז, ויהיה לנו אנרגיה זולה, ונוכל להיות תחרותיים ויעילים. אני רוצה לברך את כולכם, ולאחל לכם שיהיה לכם יום מוצלח, ושתרשמו בפנקסים שלכם הרבה מאוד פעולות נכונות וחשובות, איך לחסוך בחשמל, ואיך לעזור לצאת מהמצב הזה בצורה הכי טובה האפשרית.